אני אוכל בשר, הנה גם הרב הזה אוכל בשר. כן, אתה רק שכחת לציין שהרב אוכל בשר אחרי שנשחט ונמלח, ואתה אחר לקחת גרזן, הורדת לה את הראש, ולא מליחה ולא כלום, ואכלת, עברת גם איסור דם דאורייתא, וגם איסור נבלה וטרפה, הכל בלעת במכחת. מה ההבדל ביני לבינו? אני אוכל כבש, הוא אוכל כבש. יש כאלה אומרים, זה בשר כשר, כן, הבשר כשר, אבל השחיטה נבלה. נכון, בשר כשר, זה בשר של כבש. אתה אוכל כבש, אני אוכל כבש. אתה אוכל כבש, אני אוכל כבש, ואתה הראש שלך ראש של עגל. זה ההבדל ביני לבינך. אתה מבין מה אתה עשית? מה, זה בשר כשר? אתה מבין את המשוגעים האלה? מה זה בשר כשר? זה נבלה. אם בא מישהו שלא יודע לשחוט, אם בא מישהו שאסור לו לשחוט, ושחט הבהמה הזאת נבלה, וזה איסור דאורייתא בדיוק כמו לאכול חזיר, אז מה אם זה כבש? מה זה בשר כשר? לקחת מילים מהתורה ולעשות בהם ככל העולה על רוחה, זה לא בדיוק העניין. להשלים את העולם, רבותיי, לתקן העולם במלכות שדי, וכל תכליתי ורצוני יהיה שכל בני בשר יקראו וישמח להפנות אליך, כל ראשי הארץ יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך, תשבע כל לשון. לפניך השם אלוקים חרובי יפולו, וכמו שלך העיקר איתנו, זה התכלית שלי בעולם, לפרסם מלכות השם, זהו, לא רוצה כלום, לא רוצה כלום, תן לי ריבונו של עולם, לפרסם את השם שלך, לא את השם שלי, את השם שלך ריבונו של עולם, כן, כן, לפרסם אותך בעולם, שכל מי שאני אראה, הלו, תניח תפילין! אתם לא מבינים איזה אושר, אני רואה אנשים שמניחים תפילין, אני אומר, סטל, הרב, אני בזכותך מניח תפילין, שאתה בא שם, זה גן עדן, מה צריך יותר מזה, תגידו לי, זה גן עדן עלי אדמות. זה בזכותך, אני בזכותך, מה שומר שבת. אתם יודעים כמה אנשים יושבים פה בזכותם, מלא אנשים שומרים שבת? אני, מה, אני אף פעם לא חזרתי בתשובה כבוד הרב, כן, עצם העובדה שהגעת לשיעור. ואותו אחד שבא לשיעור וראה גם אותך וגם אותך והוא מקבל, זה נייעיל, אתה גרמת לו לשמור שבת. אתה גרמת לו להניח תפילין. את גרמת לאותה אישה לשים כיסוי ראש ולשמור טהרת משפחה, זה נהיה... אותה, אין מה לעשות, הדור שלנו היום הולך תנועת העדר. איפה כולם הולכים, גם אני הולך. לא משנה, זה בתוך מטחנת בשר, התחנו אותי, אני הולך אחרי כולם. לא משנה, הולכים. הולכים, גם אני הולך. תנועת העדר. איפה הראש? היו שרי הקהיילים. מה הילים הללו מכניסים את הראש שלהם אחד מתחת לזנב של חברו, לא מסתכלים קדימה? גם ככה היה שם, בחורבן ירושלים. הלו, תרים את הראש, תקל, אתה הולך, מה אתה הולך כמו איזה חמר?